מתרגש, תבינו אותי אם הכל רועד. לא כך רצה אלי גוטמן לסיים את קריירת האימון שלו, שהתפרסה על פני שלושה עשורים, וקיבלה דחייה מחודשת רק לפני שלושה שבועות, כששב לקבוצה שבה החל את קריירת האימון שלו. והנה אחרי 23 ימים בלבד אני מוצא את עצמי פה איתכם, במסיבת עיתונאים במקום לדבר לקראת המשחק נגד קריית שמונה, להודיע לכם בצורה מסודרת ובצער רב שלא תראו אותי יותר. כמאמן כדורגל על הקווים. הכל מטעמים בריאותיים. בתחילת השבוע הרעידה את עולם הכדורגל ההודעה של מכבי חיפה על התפטרותו של המאמן הוותיק. גוטמן נכנס לתפקיד הלחוץ לשקם את המועדון המדרדר, אבל ביום שלמחרת ההפסד בדרבי להפועל חיפה, הכאבים בחזה חזרו והתוצאות בבית החולים לא בישרו טובות, גוטמן נפרד בפחי מאוהדי חיפה. כואב לי ואני מצטער על הסיטואציה הזאת, אני יודע עד כמה רציתם שאני אגיע. יכול להבטיח לכם. עוד נכונו לכם ימים יפים של המועדון הגאי הזה. רק לפני שלושה שבועות הכל נראה אחרת. הגעתו של גוטמן הפיחה תקווה בקרב האוהדים. יום מרגש, יום מרגש. יעקב שחר, נשיא המועדון שכבר ספג כמה זעזועים בשנים האחרונות, הבין את חומרת מצבו של גוטמן וקיבל מיד את ההתפטרות. לצערי אני גם בא מחוויה חומת שעבר היום המאמן שלנו נאלץ לפרוש. אבל אנחנו מועדון חזק, נתגבר גם על זה. הרדתי לכפר גלים, נפגשתי עם ינקלה, ישבנו ביחד. אני יכול לומר לך שאחרי שתוך כדי שאנחנו מדברים אני בוכה כמו ילד. אני מבין שזה נגמר. בשלושת העשורים האחרונים הפך אלי גוטמן לאחד המאמנים הבכירים בישראל. הוא הצעיד את הפועל חיפה לאליפות. עם הפועל תל אביב הוא זכה בדאבל וההפלה לליגת האלופות. עם הפועל באר שבע באמצע שנות ה-90 זכה בגביע. עם הרקורד הזה זכה לאמן את נבחרת ישראל. עכשיו המאמן בין ה-60 יצטרך להסתכל על הכדורגל מהצד. זו טרגדיה אישית שלי. אני לא יודע עדיין מה אני אעשה בהמשך הדרך. יש לי ידע, יש לי ניסיון שהייתי רוצה להעביר, אבל כרגע צריך להקל את הסיטואציה הקשה הזאת. מאז התפטר, גוטמן עדיין מגיע לייעץ ולסייע לקבוצה, אבל במוצאי שבת, אחרי שהסתיים המשחק נגד עירוני קריית שמונה, הוא כבר ידע שתם פרק מרכזי בחייו עם תחושת החמצה גדולה. את החלומות שלי הגשמתי חוץ מחלום אחד, להביא אליפות למכבי חיפה.